שואלים את סורן איך אתה מאושר יותר, וסורן נותן תשובות בשמחה. פשוט סורן עבר תהליכים אל מול הפחד, וניצח את הפחד הזה והזה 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 בגלגול. וגם ניצח אותו כמובן בצורה מאוד מאוד פיזית וחומרית, ולכן סורן יותר מאושר, כי הוא פשוט לא מפחד. אדם מפחד הוא אדם סובל, אדם שלא מפחד הוא אדם שלא סובל, זה הכל. והפחד בסופו של דבר הוא הדבר שצריך להיפטר ולהישמת. לכן המטרה היא בסופו ותחילתו של דבר להגיע לאושר. וככל שאתם מאושרים יותר, כך היקום שסביבכם יגיב לרגש של האושר שבו אתם נמצאים. כי אדם מאושר אוטומטית ללא שום תהליך הזה ניסיוני יותר מדי, כבר מקבל מתנות. הרגש שלכם הוא אחראי על יצירת המציאות. וככל שאדם חש טוב יותר, כך במקומות שבהם הוא חש טוב יותר, הוא מקבל יותר ויותר מתנות. אז אם אדם מפחד ונמצא במצוקה רגשית אל מול נושאים כלכליים, אז כמובן הנושא הכלכלי לא יהיה מאוזן. מה הכוונה לו לא מאוזן? או פחות מדי, או יותר מדי. גם זה איזון, אל תחשבו שאנשים עשירים הם מאושרים, ממש לא. אדם שהגיע לאושר גדול הוא סובל הרבה יותר מאדם שנמצא באושר מאוזן. כמובן שאנשים שאין להם מספיק סובלים גם כן, האיזון הוא רגשי. אבל עליכם לזכור שבסופו של דבר, הדברים שיבואו אליכם, הם לא תחת אחריותכם. אתם לא יכולים להחליט כמה כסף יגיע. אתם לא יכולים להחליט מי האנשים שתפגשו בגלגול. אתם לא יכולים להחליט שום דבר. אתם יכולים רק, ולכם יש אפשרות אחת בלבד, להחליט האם אתם תהיו מאושרים או תסבלו, זה הכל. וזה מאוד בידיים שלכם. כי אדם יכול להיות מאושר בכל מקום שבו הוא נמצא. אם הוא מניח לניסיון שלו לשלוט על הדברים שקשורים לעתיד. זאת אומרת שהוא מניח מתוך בחירה לדאגות. לפעמים כאשר האדם מניח מתוך בחירה למטרות, לציפיות, או לכל דבר שעסוק בעתיד. ואז באותו רגע האדם עצמו נרגע ומרפא, ומרוב המקרים הדרך היחידה להגיע להרפאיה הזו היא בצורה אקטיבית. זאת אומרת בעזרת נתינה, בעזרת עשייה, הדרך לחוות את הרגע, וזה משהו מאוד חשוב לכולם לדעת, הדרך לחוות את הרגע היא דרך ההתעסקות ברגע. היא לא בהכרח על ידי הרפאיה ונסיקה ליקומים אחרים. ממש לא, לפעמים כן. אבל ברוב המקרים הדרך העיקרית היא על ידי התעסקות ברגע עצמו, על ידי נתינה, על ידי יצירה, על ידי עשייה, על ידי אקטיביות. בעיקר הנתינה. הנתינה גורמת לכם אושר מאוד גדול, ויצירה גורמת לכם אושר מאוד גדול, ואפשור ודיבור מלא ונוכחות מלאה. כל מצב שבו אתם בוחרים להיות בנוכחות מלאה, אתם כבר חשים את האושר הזה. וכמובן שהסורן מתוח שאתם כבר יודעים את זה וזיהיתם את זה, שכאשר אתם מצליחים להיות מאושרים, המתנות כבר מגיעות אליכם. פתאום הדבר שרציתם מגיע אליכם. פתאום בגלל החוויה הטובה הרגשית שבה אתם נמצאים, מתוך הנתינה לאחרים, או מתוך יצירה מסוימת, ואתם מניחים לעתיד, ומניחים לדאגות, ומניחים לפחדים, ישנה הרפאיה אנרגטית בתוככם, והופ, המתנה מגיעה. וזאת הדרך הנפלאה ביותר לחוות את הגלגולים האלו. כי אתם באתם לעולם שמשמעותו היא הפתעה. העולם הזה הוא לא עולם מעבר לזה. אתם באתם וכמו שאתם מרגישים, ככה תקבלו. אנחנו מכנים את העולם הזה עולם ההפתעות. ככל שאדם חווה רגש ביותר עוצמה, ככה יקום סביבו משתנה מול עיניו. והרגש הוא בהחלט הסיבה העיקרית שלמענה אתם כאן. כי ככל שאתם מצליחים לשחרר רגשות של סבל,
ומצליחים להתמסר לעבר האושר ולחיות את החיים מרגע לרגע, כמו שאתם אומרים הרבה פעמים, וזאת הגדרה מאוד נכונה, כי את החיים יש לחיות ממש מרגע לרגע. והרבה המידע הזה מגיע בכל מיני כיוונים, וזה המידע הנכון. וכמו שאתם כבר מזהים, אין לנו הישויות מה לחדש לכם במידע הרוחני. המידע הרוחני הוא תמיד היה נכון. השאלה היא מה אתם עושים איתו. ואתם לא מספיק, ברוב המקרים לא מספיק אמיצים, בשביל להניח לדברים באמת. מצד אחד להתבונן על מה נמצא בחייכם, ואיפה צריכים לתקן דבר מסוים, ואיפה צריכים להתמסר לדבר מסוים, ואיפה צריכים להרפות מדבר מסוים, ומצד שני, בהחלטה מודעת, וזה משהו שסורן רואה אתכם מצליחים לעשות לדוגמה במקומות כאלו, במסיבות שכאלו. החלטה מודעת להרפות ממה הולך להיות בעתיד. להרפות מזה לחלוטין. את העבר להביע, לבכות, לשחרר. את העתיד להרפות, להרפות ולהרפות, ולהתמסר לריקוד של היום יום. וכך, אחרי כל גלגול, אתם משתפרים בהווייתכם. וזה חשוב להגיד גם כן לכל אחד ממכם. כי הרבה אנשים שואלים מצורן הרבה פעמים איך היה בגלגול הקודם שלהם. מה הייתי בגלגול הקודם שלי? הייתי נסיכה, הייתי אביר, הייתי מנהיג גדול, הייתי... לא, לא. האמת היא שזה הגלגול המפותח ביותר שאי פעם הייתם בו. הסדר של ההתפתחות שלכם הוא מאוד מאוד ברור. הגלגול הנוכחי הוא הכי מפותח שהייתם בו. ומי שהיה נסיכה או אביר או מנהיג גדול, יש גם כאלו, כנראה סבל מאוד במקום הזה. וטעה מאוד במקום הזה. כי הסבל היה בו. וכולכם הייתם ברטט נמוך, וכולכם עולים ברטט כלפי מעלה, וכל גלגול משתפרים ומשתפרים, וככל שאתם אמיצים יותר, כך הרטט שלכם מטפס גבוה יותר, וככל שאתם משתנים יותר, ומניחים לדברים, ומחליטים להשתנות למען ההרגשה, כך הרטט הופך ונהיה גבוה יותר. אז ועזבו את הגלגולים הקודמים. אתם עברתם פה עשרות גלגולים, יש פה אנשים שיושבים כאן היום, שעברו אלפי גלגולים. וזה לא משנה מה היה בעבר. השאלה היא, עוד כמה גלגולים אתם רוצים להמשיך? עוד גלגול, ועוד גלגול, ועוד גלגול, וזה מה שקורה. ושוב חוטאים בטעויות קבועות, ושוב עושים פעולות שגורמות לכם להרגשה רעה, ושוב עושים פעולה שאתם יודעים שאתם לא צריכים לעשות, שוב כועסים על אמא. למרות שאין סיבה לחוס עליה, ובכל פעם מרגישים רע. שוב הולכים לעבודה, ונמצאים בתחרותיות עם האנשים שסביבכם. שוב רבים עם החבר. שוב שוכחים לתת אהבה בזוגיות. ושוב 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 בוחרים באותו אלמנט קבוע, שמונע פשוט מפחד. בוחרים בפחד כיסוד לפעולות. אדם שבוחר בפחד כיסוד לפעולה, למילה, למעשה, להתנהלות, הוא בהכרח חוטא בכך שהוא חוזר על טעויות ונשאר ברטט זהה לקודם. אדם שמשתנה, הכוונה, עוצר רגע ובודק בדיקה. האם אני אעשה את הפעולה הזאת? האם היא תגרום לי להרגיש בטוב או שהיא תגרום לי להרגיש ברע? ומחליט החלטה מתוך המודעות הזאת. להשתנות למען הדבר שיגרום לו להרגיש בטוב בכל פעולה, בכל מילה, בכל רגע. זאת עבודה מאוד לא פשוטה, אך היא עבודה ממכרת. וטוב שכך. אדם שלוקח אחריות על כל מילה, על כל מעשה, על כל החלטה מתוך המטרה לחוש בטוב, חייו משתנים באופן מוחלט ובצורה מאוד מהירה. וכן זה סורן מבטיח, כי אלוהים עכשיו היא מאוד מהירה. הרטט, הקרמה היא מאוד מהירה. מי ששואל מהי קרמה, הגדרה המילונית של קרמה, לפחות אצלנו, היא יצירת המציאות מתוך הרגש שבו האדם נמצא. אז אם בעבר אדם, המציאות הייתה נוצרת לו אחרי סבל של 3 ימים, היום אחרי 3 שעות המציאות כבר תיווצר.
ואם אדם בעבר היה צריך שלוש שבועות בשביל לייצר מציאות של עושר, היה חש עושר מספר שבועות, היום שלוש שעות כבר ייווצר המציאות אפילו יותר מהר מכך. הרטט הופך ונהיה מהיר יותר, לכן אתם נתקלים בכל כך הרבה דילמות. זאת הסיבה שהמציאות אומרת לכם כל הזמן, תשתנו, תשתנו, תשתנו. תשנו את הגישה פה, ותשנו את הגישה שם. תדייקו אתכם במעשה פה, ובמילה שינוי, שינוי, דינמיקה. בחירות למען רגש טוב. זה הכל.